היידה, יאללה מתחילים. ישעיהו פרק ט', פרק ח', סטוריז. אוקיי, גם ט', בטח, אנחנו נמשיך, נקרא ונזרום. ויאמר יהוה אליי, קח לך גיליון גדול. איזה יופי. קח לך גיליון גדול וכתוב עליו בחרט אנוש. למהר שלל חש בז. והעידה לי עדים נאמנים את אוריה, עוד פעם אוריה חוזר, אימאלה, את אוריה כהן ואת זכריהו בן יב. אוריה לא מפסיק, אוריה חיתי גם, זה בעצם מביא, משם בא הסיפור של שלמה, עם מה הוא תימני, הבן של דוד, דוד לא היה תימני, אבל אוריה חיתי, ויש שם עניין, כן, הוא בא מהכיוון ההוא. אז הוא כן חוטי, שלמה. האוריה בכלל, המאורים, סמייסונים, כן, מאירי, רבי מאיר, בעל הנייס, אבא הנייס גאי, הכהן, ואת זכריהו בן יברכיהו, והקרב אל הנביאה, ותהר ותלד בן. ויאמר יהוה אליי, קרא שמו מהר, שלל חש בז, וואו, כי בטרם ידע הנער קרו אבי ואימו, ואימי יישא את חיל דמשק ואת שלל שומרון, לפני מלך אשור, ויוסף יהוה דבר אליי עוד לאמור, יען כי מאס העם הזה, את מי השילוח, או ההולכים לאט ומסוס את רצין, ובן רמליהו. זה שמות, לאט ומסוס את רצין ובן רמליהו. ולכן הנה אדוני מעלה עליהם את מי הנהר העצומים והרבים, את מלך אשור, או מי הנהר בעצם החוק הימי, ואת כל כבודו, ועלה על כל אפיקיו, והלך על כל גדותיו, גדי, וחלף ביהודה, שטף ועבר עד צוואר, יגיע והיה מוטות כנפיו, מלא רוחב, ארצך עמנואל. מי שלא מבין, זה בעצם השליטה של כל החוק הימי, והפיראטים והפיניקים, גם פה הוא בעצם מספר, איך בעצם הם, האשורים, המצריים, נכנסו וערבבו אותנו ערבים, עד ממש לגמרי, ראו עמים וחטאו, וחטאו והאזינו כל מרחקי ארץ, התעזרו וחטאו, התעזרו וחטאו, וואו, מה זה, חטאו. מעניין מה זה החטאו הזה. חטאו, זה משהו בטוח קשור לחוטי, ויש איזושהי פעולה פה עם החוטי, אבל... אוקיי. תח, זה בעצם חוטי, זה גם תח, זה כמו תיח, תח תפל. ביהודה שטף ועבר עד צוואר יגיע, והיה מוטות כנפיו מלוא רחב, ארצך עמנואל. רעו עמים וחטאו, והאזינו כל מרחקי ארץ, התעזרו וחטאו, התעזרו וחטאו. זה כאילו בעצם איזושהי מדיטציה מסוימת. עצו עצה ותופר, הנה, עצו עצה ותופר. דברו דבר ולא יקום כי עמנו אל. בעצם הם עשו איזשהו משהו, אוקיי, רעו עמים, כן, הוא חטאו והאזינו, זה המואזין והחוטי, נו, זה בועז ויחין. כל מרחקי ארץ התעזרו וחטאו, עצו עצה ותופר. דברו דבר ולא יקום כי עמנואל, שעמנואל זה המנואל הידני, מנואל בעצם אומר שהם עשו את כל הדברים האלה וזה לא הצליח בתכלס, והם אומרים כי עמנואל, אנחנו מחזיקים את עמנואל במנואלה שזה ידני, כי כה אמר יהוה אליי כחזקת היד ויסרני מלכת בדרך העם הזה לאמור לא תאמרון, לאמור לא תאמרון קשר לכל אשר יאמר העם הזה קשר ואת מוראיו, לא תיראו ולא תעריצו. עוד פעם, לא תיראו ולא תעריצו, סליחה. לא תאמרון קשר לכל אשר יאמר העם הזה קשר ואת מוראו, ולא תיראו ולא תעריצו. מה, לא צריך לקרוא את זה? כל זה שהעם הזה... יראי, זאת מים. אוקיי. תסיר קשר ממך אליו. אוקיי. הלאה, להסיר קשר ממך אליו, אוקיי, רגע. איפה זה? כן, לא תמרון קשר. אל תגיד שיש לך קשר לכל מה שהעם הזה יגיד קשר. כן, ואת מוראו לא תיראו, אל תחדו ממנו, ואל תעריצו, אל תחדו מהקבל. ובדיוק כל המעריצים האלה, כל המעריצים שנופלים עכשיו, כל הסטאר, זה הוליווד, סלייבס, אל תעריצו את כל מה שהם מעריצים. כן, כן. את יהוה צבאות אותו תקדישו והוא מורחם, והוא מארצכם, והיה למקדש, יש לכם את מה לאהוב, זה מה שמצבן. ולאבן נגף ולצור מכשול, לשני בתי ישר אל, לפח ולמוקש, ליושב ירושלם, וכשלו בם רבים, ונפלו ונשברו ונוקשו ונלכדו,
צור תעודה, אימא לחתום תורה בלימודה, אימא, תעודת זהו. וואי, וואי. ככל שאני קורא את זה יותר, אני מבין מה יקרה להם כשהם יתחילו לקרוא את זה, והם יגיעו לממדים האלה, והכל יתגלה להם מול העיניים, הם יגלו כמה זה היה פשוט להבין את זה. וואו, צור תעודה, חתום תורה בלימודיי. טוב, אוקיי, אז פה הוא מתכוון אל עצמו, וחיכיתי ליבא המסתיר פניו מבית יעקב, וקיוויתי לו. אוקיי, רגע, לא, שנייה. שנייה, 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 שנייה. אימא, אני לא קראתי את זה אף פעם, אני בדרך כלל לא קורא. פעם ראשונה כשאני עולה לשידור, אני תמיד קורא לפני. צור תעודה, חתום תורה בלימודיי, וחיכיתי ליבא, המסתיר את פניו, אימא'לה, מבית יעקב וקיוויתי לו, פתח תקווה, תקווה, פות התקווה. לא, אבל זה גם דבר, תכלס כאילו על להבין שיבא מסתיר את פניו כרגע, מכל בעצם מי שלא רואה. ולקוות, ליישר קו עם זה, להבין שזה מה שאנחנו רואים, את זה שזה אלוהים עושה את זה שהם לא רואים. נראה לי שכל מה שלא עשינו, זה טוב שאמרת עכשיו את מה שאת אומרת, פשוט לא קראנו את ההמשך, ונראה לי עדיף, ככה נקבל את כל מה שאנחנו צריכים לקרוא, עם הלב והעבדה. צור תעודה חתום תורה בלימודיי, וחיכיתי ליהבה מסתיר פניו מבית יעקב, וקיוויתי לו. בגדול זה תפילות בית כנסת, עניינים, הנה אנוכי והילדים אשר נתן לי יהבה לאותות, אנכי סליחה, והילדים אשר נתן לי יהבה לאותות ולמופתים בישראל, מעים יהבה צבאות, ישר אל, ואם מעים יהבה צבאות השוכן בהר ציון. וכי הר ציון זה הר הציון קודש, זה לא העיר עצמו הר ציון. וכי אמרו עליכם, דרשו אל האבות ואל הידענים, המצפצפים. אז אמרתי, בוא נמשיך לקרוא. והמהגהים, הלא עם אל אלוהיו ידרוש בדחים אל המתי. לתורה ולתעודה, אם לא יאמרו כדבר הזה אשר אין לו שחר ועבר בנקשה ורעה, והיה כי רעה והתקצף וכילל במקור ולאה ופנה למעלה ואל ארץ יבית. והנה צרה וחשיכה, מעוף צוקה ואפלה מנודח, כי לא מואף לאשר מוצק לה כעת הראשון, הקל ארצה זבולון ואתה נפתלי האחרון, הכביד דרך הים, עבר הירדן, גליל הגויים. והם עושים שם בהלל, הירדן יסוב לאחור הרים, רקדו רקדו כלים, רקדו רקדו כלים, גבעות כבני צאן. היית מת גבי, היית מת גבע, היית מתה, כל הלילית וכל הלילה וכל הלולו וכל הלילחיות וכל הכליליות, כי כליל היית בהדרי. כמו שאתם מבינים, השליטה באמת המופתית ששולטת בכם, בכולנו, דרך תעודת לידה, דרך תעודת זהות, דרך שליטה פיניקית, פיראטית. דרך תעודות הסמכה למיניהם. תעודות מסך למיניהם, תעודות הסמכה למיניהם, סמכויות לימודי למיניהם. לימודי תעודה. דוקטורים למיניהם, תארים, כל מיני תורות חדשות ותיאוריות חדשות שבנינו עם התואר, ויש לך תואר, זה עוד קלון בעצם. והילדים אשר נתן לי אהבה לאותות ומופתים. לפני זה, okay. אנכי והילדים. אני בונה את עצמי, אני בונה את עצמי והילדים. זה ביחד, זה לא אני מקריב, זה מפסיק את אני מקריב את עצמי. אשר נתן לי אהבה לאותות ומופתים וישר אל, מאים יהבה השוכן בצבאות, השוכן בארציו. וכי אמרו אליכם, דרשו אל האהובות ואל היהודונים, המצפצפים והמגיעים, הלא ים אלוהיו ידרוש בעד החיים ולמתים. איי איי איי, לתורה ולתעודה, אם לא תאמרו, לא יאמרו כדבר הזה אשר אין לו שחר. ועבר בה נקשה ורעה, והיה כי רעה והתקצף וכילל במלכו, ובאלאב פנה למעלה, ואל ארץ יבית, והנה צרה וחשיכה מעוף צוקה ואפלה מנודח. כי לא מואף לאשר מוצק לה, כעת הראשון הקל, ארצה זבולון וארצה נפתלי. האחרון, אני אומר ארצה, ארצה זבולון וארצה נפתלי, כן, בונים את הארץ, ואחרון נכביד דרך הים, הם בעצם פותחים דרך זרובבל, זרו בבבל, זבולון, אותו זבולון, אותו נפתלי, שזה הנפטון, הנופת, התינופת,
ואחרון נכביד דרך הים. זה עכשיו. עכשיו נעבור לפרק הבא, נמשיך. העם הולכים בחושך. ראו אור גדול, יושבי בארץ על מוות, אור נוגע עליהם. הרביתי הגוי, הגדלת השמחה, שמחו לפניך כשמחת בקציר אשר יגילו בחלקם שלב. כי את עול סובלו ואת מטה שכמו שבט הנוגש בו, החיטות כיום מדיין, כי כל שאון סואן ברעש ושמלה מגוללה בדמים, והייתה לשריפה מאכלת אש. הכותונת יוסף, הם עדיין שורפים אותה. כי ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, ותהי המשרה על שכמו, ויקרא שמו, פלא יועץ אל גיבור, אביעד שר שלום. לם רבה המשרה ולשלום אין קץ, זה האינסופיות. על כיסא דוד ועל ממלכתו להכין אותה ולסעדה במשפט וצדקה, בשטיפה ובארבע כיווני הרוח, צדיק, צפון הדרום הים ובקד. מעתה ועד עולם, קנאת יאבה תעשה זאת. קנאת יאבה, אלוהים קנאי אלינו, חוזר אלינו, אבא קבע, קובע ויקבע. דבר שלח אדוני ביעקב, ונפל וישר אל. וידוע העם כולו אפרים, ויושב שומרון בגאווה, ובגודל לבב למור, לבנים נפלו, וגזית נשקמים, גדעו וארזים נחליף. שימו לב מה אמרו הבנימינים. עשו לנו גז, שפות חדשות, עשו לנו גזעים חדשים. בנו שקם אלקטריק, בנו שקם של שקמה ורמי לוי שיווק השקמה. גדעו בגדעונים וארזים, החליפו בתי מקדש, וישגב יאבה צרי רצין עליו, ואת יאבה ואויביו יסכסך. ארם אותו מרי, אותו מרה, אותו ארמית, אותה רמאית, אותה מוראית, מקדם ופלישתים מאחור, ויאכלו את ישר אל בכל פה, ובכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה, ועם לא שווה עד המכה, ובעת יאבה צבאות לא דרשו. ראת יאבה משר אל ראש וזנב, כיפה ואגמון יום אחד, מה שקרה אלוהים ישמור אותי. והכרעת יאבה מישר אל ראש וזנב. זה הבריתה, הקריטה, אשמו לנו כיפה, לא תקיפו את פאת ראשכם, ואגמון, הים של הבעל המון, יום אחד, כן, יום אחד, שימי לב, תקוע על אותו יום, אנחנו תקועים בזמן באותו יום, זה מטורף, אנחנו עומדים על אותו יום, הם חוזרים על אותו יום כל פעם מחדש, זקן ונשאו פנים וראש ונביא. מורה שקר הוא הזנב. אוי, כל הרבנים. והיהו מאשרי העם הזה מטעים ומאשריו מבולעים. מאושריו מבולעים. הם אוהבים את כל הדת המסריחה שלהם. על כן, על בחוריו לא ישמח אדוני ואת יתומיו ואת אלמנותיו לא ירחם, כי חלו חנף ומרע וכל פה דובר דבר נבלה. וכל זאת לא שווה פה ועוד ידו נטויה. כי בערק האש רישה שמיר ושי תאחל ותצץ בספרי היער והתהפכו גאות עשן, גאות עשן. שימו לב מה אנחנו עושים פה. בערק רישה שמיר, שמיר זה אבן צור, שייט תאחל, הם לוקחים מאיתנו את השיט, את השתי. הם עשו לנו ערב ערב, ותצטי בספרי היער, והתהפכו את הכל בתוך הרוע, ועברת יאבה הצבאות נאטם ארץ, ויהי העם כמאכלת אש איש אל אחיו, לא יחמולו, ויגזור על ימין ורעב, ויאכל על שמאלו, ולא שבעו איש בשר זרעו יאכל ומנשה את אפרים, ואפרים את מנשה יחדיו, והמה, על יהודה, וכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה. שום דבר לא מדבר יותר חזק מהנבואה שאלוהים כתב בכל הנבואות, גם בירמיהו, גם בשעיהו, גם בצפניה, גם ביואל, גם במיכה, גם בעמוס, גם ביחזקאל.
תפסיקו בבקשה, תפסיקו להילחם בדבר הזה, תקדמו, תביאו אותו. אלוהים שלח לי את זה, אני לא לבד יכול לדעת את זה, אני לא יכול לדעת את זה לבד, ואם יש מכם חכמים שרוצים לדעת ולהגיד לנו עוד, אז בואו תפתחו את הספר. בואו, תדליקו את אלוהים, אבא, בחזרה, תדליקו אותו, זה לא כזה מסובך, זה לא כזה מסובך, בכלל לא מסובך. זה סתם נראה ונשמע מסובך, זה לא מסובך. אוי, חוקקים, חוקקי אבן ומכתבי עמל כתבו. להטות מדין דלים ולגזול משפט עני עמי, ולהיות אלמנות של עלם ואת יתומים יבוזו. מה תעשו ליום פקודה ולשואה, אם מרחק תבוא על מי תנוסו? על מי תנוסו לעזרה, ואנה תעזבו כבודכם? אתם לא יכולים לעזוב את הכבוד שלכם. בלתי קרע תחת אסיר ותחת הרוגים יפולו. בכל זאת לא שבה פה ועוד ידו נטויה, זה כמו שיר, הוא כותב את כל שני הפרקים האלה. אוי, אשור שבט אפי, ומתהו בים זה אשר שציווה עד ברוך ואשר, בגוי חנף אשלחנו ועל עם עברתי עצבנו לשלל שלל, ולבוז בז. ולשומו מרמס כחום החוצות, והוא לא כן, ידמה ולבבו לא כן, יחשב כי להשמיד בלבבו ולהחריד גויים לא מעט, כי יאמר הלא שרה יחדיו מלאכים, הלא כבחרמיש כללנו, אם לא כערפד חמת, אם לא כדמשק שומרון, כאשר מצאה ידי לממלכת האליל, אלול, חגגתם אותו עכשיו, ופסיליהם מירושלים, מירושלם ומשומרון, הלא כאשר עשיתי לשומרון ולאליליה, כן אעשה לירושלים ולעצביה. אתם מבינים מה כתוב על ירושלים בעוד מקום? הנה עוד מקום, יחזקאל ט"ז עוד מקום, יחזקאל כ"ג, כ"ב עוד מקום, יחזקאל י"ג עוד מקום, יחזקאל ט"ז עוד מקום, והנה ישעיהו עוד מקום. זה לא נגמר, ובירושלים אפקוד על פרי גדול לבב, מלך אשור ועל תפארת רומניו. כי אמר בכוח ידי עשיתי, ובחוכמתי כי נבנותו ואסיר, נבנותי ואסיר. גבולות עמים, אסיר גבולות עמים. איי, ועתידיהם, שושתי, ואוריד כאביר יושבים, ותימצא ככן ידי לחיל העמים. שימו לב, וכאוסף בעצים עזובות, לכל הארץ אני אספתי, ולא היה נודד כנף ופוצה פה ומצפצפת. לא היה פוצה פה ומצפצפת, צפת. את פאר הגרזל על החוצב בו, אם התקדה למשור על מניפו, כהניף שבט ועת מרימיו, כהרים מטה לא עץ, בואו נקרא את זה שוב. כי אמר, בכוח ידי עשיתי, ובחכמתי כי נבנותי, ואסיר גבולות עמים ועתידיהם. שנייה. אוקיי, זהו, ואז והוריד כאביר יושבים, ותמצא ככן ידי לחיל העמים, כאוסף ביצים עזובות. כל הארץ אני אספתי, לא היה עודד כנף וצפה ומצפצפת, פרי גרזן לחוצב בו. אם יתקדם למסור, לכן שלח האדון על יאיבה צבאות כמשנה ורזון, ותחת כבודו יקד יקוד, כי יקוד האש. והיה אור ישר אל לאש וקדושו ללהבה ובערה, ואכלה שיתו ושמרו ביום אחד. וכבוד יערו וכרמילו מנפש, ועד בשר יחלה, ועד כמסוס נוסס, ושאר עץ יערו. כמה שאלוהים, המשלים שלו מדהימים, שאתה לא יודע אם הוא מדבר על דבר טוב או רע, שזה לוקח כמה שורות להבין את זה. ושאר עץ יערו, מספר יהיו ונער יכתבם. נער נוהג בם. נער יכתבם. נער נוהג בם. נער יכתבם. יהבה רואה את עם ישראל, ונער קטון נוהג בם. והנה, ושאר עץ יערו מספר, כי היו ונער יכתבם. והיה ביום ההוא לא יוסיף עוד שער ישר אל, ופלטת בית יעקב להישען על מכהו. ונשען על יהבה, קדוש ישר אל באמת, איזה משפט. והיה ביום ההוא לא יוסיף עוד שער ישר אל ופלטת בית יעקב להישען על מכהו ונשען על יהבה קדוש ישר אל באמת א' מ' ת' שער ישוב שער יעקב אל אל גיבור כי אם יהיה עמך ישראל כחול הים שער ישוב בו כליון
חרוץ שוטף, כל הארגמן, צדקה. כי קלה ונחרצה, אדוני יהבה עושה בקרב כל בקרב כל הארץ, לכן כה אמר אדוני יהבה צבאות. אל תירא עמי יושב ציון מאשור בשבט יקקה, ומטהו יישא עליך בדרך מצרים, כי עוד מעט מזער וחלה. זעם ואפי על תבליטם, ועורר עליו יהבה צבאות, שוט כמכת מדיין, בצור עורב ומטהו על הים, ונשאו בדרך מצרים. והיה ביום ההוא יאסור סבלו מעל שכמך, ועולו מעל צוואריך, וחובל, הנה הרב חובל, הנה הרבי, החבל, החבל, העול מפני שם. בעל עית עבר במגרון למכמש, הפקיד כליו, עברו מעברה גבע, מלון לנו חרדה, הרמה גבעת שאול נסה, אימאלה. אימאלה, גבעת שאול זה בית משוגעים. בג'רוזלם, ליד הר נוף שם. צהלי קולך בת גלי, מקשיבי לאישה ענייה, ענתות. לישה ענייה ענתות. מדדה מדמנה יושבי הגבים העיזו, עוד הים בנוב לעמוד ינופף ידו הר הבית. וואי וואי, בת ציון גבעת ירושלים, הנה אדון יבא צבאות מסעף פערה במערצה, ורמי הקומה הגדועים הגבוהים ישפלו, וניקף סבכי היער בברזל הלבנון באדיר יפול. יא בלילה, כמה פעמים הוא מדבר על כל הפיניקים האלה, זה האויב שלו, הנאצים, הנוצי, אלה שלא רואים, טה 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 טה. ואז מגיע הפרק הזה, פרק י"א, שקראנו אותו ונקרא איתו שוב, ונוכיח איתו ונוכח אותו שוב, ואף אחד לפנינו או לפני כן, או לפני ששמעתם את זה כאן, לא קראתם את זה, ואם קראתם את זה, קראתם את זה לפני הרבה הרבה שנים, ואם לא הייתי מזכיר לכם את זה עכשיו, או לא הייתי מזכיר לכם את זה, יכול להיות שגם לא הייתם קוראים בכלל. לא משנה איפה זה תופס אתכם. יש גאולה בידיים שלכם. עכשיו, כל המילים האלה הופכות להיות מילים up to day, בגלל מה שקיבלנו ומה שאנחנו יודעים. מה שאתם יכולים לדעת וללמוד ולקבל, שלחו הודעה, נשלח לכם. ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה. יש פה איחור. אנחנו בעצם מולידים מחדש, מחלים מחדש, מחזקים חזרה, מחזקים את עץ אפרים, או עץ יהודה, יותר נכון, עליו את עץ אפרים, שזה עץ יוסף. אפשר, יש יוד. יש יוד, מלכות. ולהגיד שזה כן קיים פה בתוך כל הבבלות הזה. יש, יש היוד, כן. יש, זה הפרזנט, זה המתנה, זה העובד, to be present, זה כל מה שהיו לשגנב, ובעצם מחזיר אותו לאיזו. וזה רק מי שיש לו מלכות דוד ביד, יכול לדעת את המידע הזה, כמו שהבנתם עכשיו, וזה מה שמוכיח את מלכות דוד. ונחה עליו רוח יבה, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת יבה. אז אין אחד יגיד אין אנחנו מעיד, האם אנחנו מדהים על עצמנו? כן. אתם יודעים למה? כי גם משה כתב על עצמו שהוא היה ענב מכל אדם. וגם יוסף אמר לאבא שלו שהוא יבוא להשתחוות לפניו. ויותר מזה הוא בא לבקש ממנו שיציל אותו. אז אל תתעסקו עם מה שאלוהים כתב. לא להתווכח. כן, אתם שומעים את הכל ואת הזרם ואת התדר של הנביא אפרים בן דוד מיחזקאל, בן דוד בשירי עבדך עם אותה בשורה, יחד עם אלמור, שהיא, אם תקחו את השם שלה, תסתכלו עליו, זה גואלם. ולא רק שהיא גואלם, צומת אלמוג בים המלח, שם לפחות, עד כמה שאנחנו יודעים באזור הזה, ייבנה ההר, אותו הר ציון שכולם רוצים אותו, שם הוא ייבנה, ועליו ייבנה בית המקדש האחרון. שכתוב כאן בסוף הספר, סוף הספר, ביחזקאל 48, הם עשו לכם את זה מדינת 48, מדענית ישראל 48. והריחו ביראת יהבה, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ, והיכה ארץ שבט בפיו, וברוח שפתיו ימית רשע. תיזהרו, התעסקו איתנו. והיה צדק אזור מותניו, והאמונה אזור חלציו. מישהו פה יודע מה זה צדיק התמר שאנחנו מדברים עליו 4 שנים, כמו תימורים תפרח.
אז שוב, אנחנו מדברים על בן אדם שנחה עליו רוח אדוני, שהוא גדל במלכות דוד, שהוא גדל באהבה לאלוהים אינסופית. וידע ויודע מה זה מישור ענבי ארץ. לא משנה מה ניסו ומה מנסים וכמה רוצים להפוך אותנו לאיזשהו גורו שמורו בזמן שאני שופט בצדק דלים. ומוכיח במישור לענבי הארץ. אי אפשר להתווכח עם המידע שאנחנו מניחים על פני הים. ומכילים את מה שהוא ביקש. והיכה ארץ בשבט פיו, זה נקרא הכרזה, הם עשו לכם את זה בכל כיכר, הם שמו לכם איזשהו בועז ויחין, והם הכריזו, זה נקרא הכרזה, והיכה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע. ואני אמרתי את זה עכשיו בפעם השלישית. כדי שהרשע שרוצה להמית אותנו ימות בעצמו, ואם לא כבר הוא מת. והיה הצדק אזור מותנה והאמונה אזור חלציו, שזה בעצם כעת שתול על פלגי מים, אנחנו יושבים על גפינו. אז וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר, בץ ועגל וכפיר ומריח תו, ונער קטון נוהג בם נער קטון. ופרה ודוב תראינה יחדיו, ירבצו ילדיהן, ואריה כבקר יאכל תבן, ושישע יונק על חור פתן ועל מאורת הצפעוני, גמול ידו הדה לא יראו, לא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את יהבה כמים לים המכסים. והיה ביום ההוא שורש ישי אשר עומד לנס העמים, אליו גויים ידרשו, והייתה מנוחתו כבוד. והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית, ידו לקנות את שאר עמו, אשר יישאר מאשור וממצרים ומפטרוס ומכוש ומעילם ומשנער ומחמת ומאי הים. אלה ההורים שלכם, האבא, אמא, סבא וסבתא שלכם. ונשא נס לגויים ואסף נתחי ישר אל ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. ושרה קינת אפרים וצוררי יהודה יקרתו. אפרים לא יקנה את יהודה, ויהודה לא ייצור את אפרים. קוראים לזה סולחה. סולחה בן יוסף לאחיו, סולחה. ועפו בכתף פלישתים ימה יחדיו. יבוזו את בני קדם, אדום ומואב, ומשלוח ידם ובני עמון משמעתם. והחרים יבא את לשון ים מצרים. והניף ידו על הנהר בעים רוחו והיכהו לשבעה נחלים, והדריך בנהלים. והייתה מסילה לשער עמו אשר יישאר מאשור, כאשר הייתה לישר אל ביום עלותו במצרים. אנחנו בעצם חוזרים בזמן לעליית אותה יציאת מצרים שלא יצאנו ממנה. לא יצאנו ממצרים. והייתה מסילה שתיליבך למסילה, ה, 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 ה. והרים יאבה את לשוני המצרים. את בני קדם, ואפרים לא יקנה ליהודה, ויהודה לא ייצור את אפרים, ואפו בכתף פלישתים. הכל מסתיים. שבעה נחלים, זה שבע בריכות הים, ימיך, כבד את ימיך, שבע צ'קרות. This is how you do it. טוב, אני התעייפתי. ביי בינתיים, כאילו, כמה שאפשר. אנחנו אונליין, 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 יופי. אחלה. שיהיה ערב ביתם זה גן, שושנה, יאללה, שיהיה אחלה ערב, אני מפורק. מפורק. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. ביי, אחי.